היי חברים ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי, כאן אנג'ל ברנס והיום אני הולכת להציג לכם היום הסרטון את הטלפון החדש שלי. נשמעת לכם שזה הטלפון הכי מגניב בארץ ושאני הילדה הכי מגניבה בארץ אם לא ה, סבבה אוקיי? ועכשיו אתם תבינו למה. אתם רואים את זה? אוקיי, כולם חשבו שזה שמועות, הרבה היו בטוחים שזה לא אמיתי, כולל אני, אבל חברים, זה אמיתי, זה חד, זה אמיתי, זה כאילו, זה, מי חשב, יגע, באמת, דקת כפיים. למה אני חושבים גם עצי? לא התאפקתי, אבל הנה הפליפ, תראו איפה זה סגול. רוצה להראות לכם את הטלפון שלי, אוקיי? סבבה? טלפון חדש שלי, אוקיי? וידוי, אני כל היום עושה פשוט ככה. עכשיו אני אכתוב לכם את כל היתרונות של הפלאפון הזה, כי אני כבר חגרתי עליו הכל. קודם כל הוא גדול, אוקיי? אני אישית חולה על טלפונים גדולים, קשה לי עם קטן ומצומצם, לא יודעת, כשזה קטן זה לא נוח לי. דבר ראשון על הפלאפון, אוקיי? שימו לב לצבע, אוקיי? שזה כאילו כמו מין מרק כזה סגול, כחול, והעיצוב שלו, אוקיי? אני חושבת שקיים דבר כזה, אוקיי? הפליפ הזה, באמת. זה הדבר הכי גאוני שפגשתי בחיים שלי. יש לי כאן, כשאני מקפלת איפה שהמצלמה האחורית, יש לי כאן, תראו את זה איתי, כשאני לוחצת, אז אני רואה את השעה, ואני יכולה גם להעביר ולראות כאילו התראות והודעות. קיצר, אני נכנסת למצלמה, ופה אנחנו רואים מצלמה רגילה. עכשיו, יש לי אופציה כזאת לקפל את הפלאפון, ובעצם עכשיו זה כמו מראה, אני יכולה להתאפר, אוקיי? שימו לב לפאסון. אומייגאד, אני בחוץ, אני צריכה קצת לעשות טאצ'אפ. אין לי מראה, מה עושים? רק רגע, אני אטפל בזה. מקפלת את הפלאפון שלי, ויש לי גם מראה. אני כאילו, ככה? דבר נוסף מגניב שיש למצלמה, אוקיי. אנחנו סוגרים את הטלפון, ברגע שאני לוחצת שתי לחיצות על הסגירה, נפתחת לי אופציה של המצלמה האחורית, ואני יכולה לצלם סלפי עם המצלמה האחורית, שימו לב. בואו נעשה תמונות ביחד, אני אשים אותן על המסך, בבקשה. איזה מגניבה אני. איזה איכות יפה, אני מתה! דבר נוסף מגניב שיש למצלמה, יש לי אופציה, שימו לב מה אני עושה, אני עושה פוזה, ואז אני מביאה את היד, ואז אני פשוט מצלמת, זה עושה לי כזה טיימר, ואני אשכרה יכולה לצלם בלי לגעת. עוד יתרון יש לי, בגלל שהוא מתקפל, אז יש לי פה סוג של חצובה, אז אני מניחה אותו, עושה ככה. והנה התמונה. איזה מגניב זה! יש למצלמות כל מיני אופציות, יש אופציה לצילום בלילה. ודבר נוסף שיש לי מגניב בטלפון, שימו לב, יש לי אופציה לפצל את המסכים ולהשתמש בשני דברים בו זמנית. יש לי אופציה פשוט ללחוץ, אם בא לי גם את המצלמה וגם את הגלריה בו זמנית, אז אני פשוט עושה פתח בתצוגת מסך מפוצל, ומשתמשת גם בתמונות וגם במצלמה. יש לי כמובן את האוזניות. החוטיות הכי מגניבות בארץ. יש אותם בשחור אם אני לא טועה גם, יש בלבן. זה חד משמעית שלי ואני אדגים לראות כמה אני מגניבה. שימו לב. זה פועל. יש לי כאן את הכרטיס זיכרון שזה 128 ג'יגה בייט. אז זהו חברים, זה הטלפון החדש שלי, אני ממש חונכת אותו איתכם. תודה לסמסונג שייצרו את הדבר הכי מגניב בארץ, באמת, אני הולכת לעשות איתו חיים משוגעים, ואני בטוחה שכולם הולכים לקנא בי, אז לא לקנא. רגע, שנייה. הלו? ביי. לא להפריע. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, אני נהניתי, אני נורא... אני כאילו מתרגשת, אני התחדשתי בטלפון הכי מגניב בארץ. אם גם אתם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק ותגובה, וכמובן להירשם לערוץ. זה היה סרטון על הפליפ שלי. יש לו שם חיבה מהם, אני אקרא לו פליפי. קיצר, די, אני חופרת מספיק. אז תודה רבה שצפיתם, לא אשכח לעשות לייק ותגובה, כמובן נרשם לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי.